שלומי מג'לברייק ישראל, והיום אני רוצה להציג לכם בעצם את איזשהו מדריך קטן שמסביר איך תוכלו לגלוש באתר אינטרנט שלנו, אם זה מהאייפד שלכם או מהאייפוד ומהאייפון, בדרך אפליקציה צד שלישי שאנחנו עובדים איתה. זה מצריך ממש כמה שלבים פשוטים, לא חייב לבצע את כל התהליך. אם אתם רוצים להגיע לתוצאות הכי טובות והכי נוחות לגלישה במכשיר שלכם, אם זה באייפד או באייפון, אז כמובן עדיף לבצע את זה עד הסוף. כמו שאתם רואים כרגע אני גולש כרגע נמצא באייפד. הדבר הראשון שצריך לעשות זה להיכנס לספארי כמובן ולחפש את הכתובת שלנו, jailbreak.org.il. ברגע שאני נכנס לאתר הוא אוטומטית מזהה, כרגע אני בעצם גולש בגרסה שמותאמת למכשירים ניידים, כלומר אתר מזהה, המערכת מזהה אוטומטית שנכנסתי דרך מכשיר נייד ולא דרך מחשב נייד או מחשב נייח, ומיד מציגה לי בעצם גרסה כמו שאתם רואים. אולי זה לא עובד הכי מהר, אבל עדיין גרסה שהיא מתאימה למכשיר, הרבה יותר פרקטית ו נוחה לשימוש. כמו שאתם רואים יש פה תקצירים, זה הגרסה הרגילה. זאת אומרת אם אתם לא רוצים לבצע איזשהו תהליך מיוחד ולהמשיך עם התהליך לתוצאות שלדעתי הם הרבה יותר נוחות בסופו של דבר, אז אתם יכולים לעצור בחלק הזה, פשוט להיכנס לאתר וזה פחות או יותר התוצאה שתקבלו במידה ואתם גולשים מהאייפד, אייפוד ואייפון כמובן. במידה ואנחנו רוצים לקבל תוצאות יותר טובות, אז מה שאנחנו עושים זה הדבר הבא. כמו שאתם רואים מתחת לאחד שרשום את הלוגו ג'לברייק, כמו שאתם רואים איפה שאני כרגע נמצא עם הסמן, יש איזושהי פרסומת שבעצם ברגע שאני נלחץ עליה זה יעביר אותי לקישור להורדה של האפליקציה צד שלישי שאנחנו רוצים להשתמש בה, שדרכה כמובן אנחנו ניכנס לאתר עצמו. אני כרגע לוחץ עליה כמו שאתם רואים וזה מעביר אותי לאפסטור. כאן אני אצטרך להוריד תוכנה שנקראת AppSites. זה אפליקציה שעולה, היא חינם לגמרי, כלומר אין אליה שום תשלום. שמהבחינה הזאת אין לכם מה לדאוג, זה בסדר גמור. זאת האפליקציה כמו שאתם רואים, ובעצם בסופו של דבר מה שיקרה זה שאנחנו ניכנס דרכה לאתר ותכף תראו בעצם את השינוי בתוצאות מבחינת הממשק עצמו. אוקיי, אז האפליקציה הותקנה כמו שאתם רואים את האייקון הכחול, נכנס לאפליקציה. וברגע שאני נכנס לאפליקציה יש לי בעצם איזשהו מסך ברוך הבא כזה, ובצד ימין למעלה אתם יכולים לראות שרשום Discover and Add New Sites, כלומר אתם יכולים להוסיף אתרים חדשים, לפתוח אותם בעצם בממשק של האפליקציה, מה שהאפליקציה מציעה. אז אני נלחץ על הפלוס ואני אלך לחיפוש אם יש, בואו נראה אם יש פה חיפוש. בואו נראה, יש פה חיפוש, יש פה חיפוש, אוקיי. אז אני הולך להכל, כלומר יש פה לשוניות פופולרי חדש והכל, אני הולך להכל, יש פה לשוניות, נכנס לחיפוש ורושם jailbreak. ישראל. ולוחץ לחפש. כמו שאתם רואים זה מצא את האתר, אני לוחץ על הפלוס. תסתכלו בצד שמאל, זה בעצם מוסיף כרגע את האתר לרשימת האתרים המועדפים, וכל מה שנשאר לי לעשות ברגע שזה יסיים זה פשוט להיכנס לאתר, לחוץ על האייקון, ואני כרגע מועבר לאתר שלנו בעצם. וזה כל הסיפור חברים, זה כל התהליך. הוא אמנם נראה ארוך אבל הוא מאוד פשוט ומאוד קצר,
וזאת בעצם התוצאה, כמו שאתם רואים, ממשק הרבה יותר מהיר, הרבה יותר נוח. יש גישה לכל האזורים באתר, אפשר להגיב, אפשר להתחבר. יש גישה לכל העמודים באתר. בעצם אין שום מקום באתר שאתם לא יכולים להיכנס אליו, כולל להתחבר עם המשתמש שלכם. לעבור על הארכיון, לחפש לפי תגיות. ובעצם לעשות גם חיפוש לצורך העניין בתוך האתר עצמו, לחפש מאמרים. ממשק מאוד נוח, מאוד פשוט, מאוד קרי, בניגוד לאתר עצמו. בסופו של דבר האתר עצמו מאוד נוח כשלעצמו, במידה וגולשים בו מהמחשב הנייד או הנייח כמובן. זהו חברים, נהייתי שלומי מג'לברק ישראל, ולהתראות את הדבר הבא. ביי ביי.